Luay tiró chiqui. Y amalaba, lava, lava, lava. ¡Ay! ¡Me tiraron! ¡Wow! ¡Me tiraron! ¡Ay! Ese que... כך שמחה, תודה רבה שירת, הצלת אותנו. אבל תראה, בנחמין לא נראה לי יוותר עוד יחזור לרדוף אותנו ולגרש אותנו מהארץ. קצת מפקיד. טוב, אני חייבת ללכת. לאן? לעבודה. רגע, יש לך כסף עכשיו, את לא צריכה לעשות את זה. כן, אבל את יודעת איך זה שלפעמים אנשים זוכים בטוטו ואז הם ממשיכים עדיין לעבוד? כן. אז אצלי אותו דבר, אני בן אדם חרוץ. אני כסף זה לבנק, לפנסיה. עכשיו יש לי קהל לקוחות שאני צריכה להישאר נאמנה אליו. מה זה צריך להיות? מה, את רוצה צחוק? זה בכלל לא פה. מה? מה לא פה? אל תשחקי אותה. איפה התמונות? אתה יודע מה? אני לא יודעת, וגם לא כל כך אכפת לי. בואי, אתם דפוקים, אה? אתם דפוקים לגמרי! שילמתי לכם כסף, איפה התמונות? איפה הסחורה? מחקנו אותם כדי שלא תוכל לסחוט עוד אנשים. מה? שילמתי! אתם לא יכולים לסחוט מישהו ואז לא לתת לו את מה שהבטחתם! שילמת לטלפון, לא לתמונות. אתם לא מבינים פה מה אתם התחלתם, חשבתם שסחטו אותי? זהו, הלך עליכם, אני מכניס אתכם לכלא, לכלא, לכלא אתם תלכו ותנמקו שם ויתקרו אתכם שם ותסבלו כל החיים שלכם שם. את מלא, את רגילה, אבל הוא יהיה הכלבה של הכלא, כולם יפתחו לו את התחת, אני אישית אדאג לזה. תגיעו למשוגע הזה שיתרחק ממני. תתרחק ממני! יעקב, מה אתה לא? תראו, יעקב, מה אתה לא?